האם אוכלים לא נודע כי באו לקרבנה, פעם הבאה שיוכלו חול. למה שאני אתן להם? כאילו מה ידחוף אותי לעשות? אני רוצה לראות שטוב לך. אתה לא נהנה והכל שווה בעיניך? תאכל סלט, תאכל ביצה, שתי דקות באש, וזה כל בעל חדש יודע גם להכין את זה, הוא לא צריך ללמוד. ביצה שמים במים ובשלים, יש כאלה אפילו את זה שורפים. אתה חוזר, אתה רואה, נגמר המים, כל הזה, הביצה נדבקה למטה, עוד מה אתה רואה, יוצאים בפנים בת יענה. ביצה הוא לא יודע לעשות, אבל ביצה, הכי פשוט בעולם, תאכל את זה. כשמכירים בטובה, יש כוח לתת, יש כוח להעניק. ואני אסביר לכם. ביקורים, כשאדם בא, מאיפה אנחנו באנו, אתם יודעים? עם ישראל, רבותיי, מגיע ממצרים. ממצרים גאלתנו. מה היינו במצרים? עבדים. למישהו היה בית? כלום. היית עבד, אין לך כלום. כלום. הכל שייך למצרים, אתה עבד. אתה צריך לעבוד כמו חמור, ומה שהמצרי צריך לתת לך, אתה תאכל, מה שהוא לתת לך, אתה לא תאכל. אם הוא צריך אותך באמצע הלילה, הוא יראה אותך, אתה תלך לעבוד, אתה חייב לעשות כל מה שהוא אומר לך. אם לא, הוא יכול להרוג אותך גם. אף אחד לא ישאל גם למה. היינו במדבר 40 שנה אחרי זה, אף אחד לא היה לו כלום. אכלנו מן, אף אחד אין לו כלום. פתאום אתה מגיע לארץ ישראל, פתאום יש חלוקת הארץ, וכל אחד מקבל את חלקת אלוקים הקטנה שלו. איזה הרגשה. איזה אתה, תראה איזה בית, תראה איזה אדמה, תראה איזה קרבים, תראה איזה שדות. תראה איזה גדול אני, תראה. וואלה, תראה איך פיתחתי פה את העסק. תראה איזה יופי. וואלה, היה פה שממה. מה קורה? כוחי ועוצם ידי, שכחת את השם. אישה מראה לך פת, נשכח את השם אלוקיך. תדע לך שאתה שוכח את הקדוש ברוך הוא, המפסיד הראשון זה אתה.